בלדר האוהל התחיל פה ראשת ויקדח קרח. בשם אלנו יאל אוהלו נעשה ונצליח, ועולנו ברחם וירביח, וחשש ונפיח, וחפש ונופיח, ונזכה ונחיה לביח אדוננו, ומחמד עננו, המלך המושיח, שתחד אדוני לכל, עשרו הטוב, את השמיים, וזאת מבר אסחו, איתו, ולבורך את כל מעשה הודעתו, ולביתו ג'יין בפים, ותולו תלווה, ורחם ונבורכו, ישתח לבנו, ותלמוד תרוזה, ויתן בלבנו, אהבו זמיר עוזה, לעשות רצונה, תרצונה, ולעובדה בלב ושולם, ובנפש חפשו, תרוצו לנו משע, ראשו גילת יעקב, וזאת התרו, אשר סוף משע, לבני בני ישראל, כי לקחתם נותנתי לכם, תרוזי, אל תעדבו. ויקח גרח, בן ישור בן גהות, בן לוי, ודותון ואבירון, בן אליאב, ואן בן פלט, בן רובן, ויוגומו לפני משה, ואנושים מבני ישראל, 50 ומוזויים, נשיאי עדה, קריאי מעד, אנשי שם. ויקוהלו על משה ועל אהרן, וגמרו עליהם, רב לוחם, כי כל העדו כולם קדושים, וזוכם אדוני, ומדוע תתנשו על קהל אדוני, וישמע משה, ויפל על פונו, וידבר את גרח ועל כל עדותו, למר בגר. וידע אדוני את אשר לו ואת הקודש, והקריב אלו, ואת אשר יבחר בו יקריב אלו. זאת עשו, וחולו חממחתת, גרח וכל עדותה. אזנו בוהן אש, ושימו עליה נגברת, לפני אדוני מחר, והיה איש, אשר יבחר אדוני, הוא הקודש, רב לוחם, בני לוי, וגמר משה אל קרח, שמעונו בני לוי, המעד מכם, כי הבדיל אלוהי ישראל אתכם, מעדת ישראל, להגריב אתכם אלו, לעבד, אל עבדת משכן אדוני, ולעמד, לבני העדו לשורתו, ויגרד עתכו, ואז כל אחכו בני לוי איתו, וביקשן שם כהונו. לכן, אתו וכל עדותכו, הנדעודי על אדוני, ואהרן מהו, כי תלינו עולו. וישלח משה, תגרו, לדותון ולא אבירו, בני אליאב, ויאמרו לנה עלה, אמעט, כי העדיתנו, מארץ דובת חולו, ודבש להמיתנו במדבר, כי הסתורר עולנו, שם הסתורר, אף, לא על ארץ דובת חולו, ודבש אביא אותנו, ותתנונו, נחלת סודה וחורה, העיני או אנושים הוהם, תנגר לו נעלה, ויחר למשה מאוד, ויאמר אל אדוני, אל תפת, אל מנחותם, לא, חמר אחוז מהם, נוסעתי,
ولا هرعتي أس أحد مهام وجامر مشاء الكراح التوف العدوث خاء أجب إذن ذنوي التوهن وآهر محار أكحو إيش محتوثا إن ستم عليها قطارات وهي كرفتان إذن أذنوي إيش محتوثا حمشيم أموثاين محتوث وأتو آهر إيش محتوثا ويكحو إيش محتوثا ويتنو عليها إيش ويسيم عليها قطارات وجاء عمدو فاتح أهل معيد ومشى وآهرات ويكل عليهم قرة أدخلوا عدا الفاتح أهل معيد ويرو خبادا نوي الكل هو عدا ويدبر أغاني المشى والآهرات لمر تبادلوا بالتو وعيده الزاد وأخل أثاب كروفا ويبلوا ألفنها ويجمروا إل أله روح لخل بصار وإش أحد يا حضا وعالكل عيده تكشف ويدبر أذنوي المشاء اللي مر دبر له عيده لمر اعلو من شبيب لمش كنقره دوثن وابي رب وجوكم مشاء وجيله الدوثن وابي رب وجيله احرب تقني اسرائيل ويدبر له عيده لمر شورنا مع الأهل هو أنوش بهار شعيم هو إلا وألتجعوا بخل أشر لها فانت الصابو بخل حط ثاب ويقالوا مع المشكن قراح دوثن وأبي رب بالصبيب ودوثن وأبي رب يوصون الصبيب فاتح أهلهم شهام ابنهم وضباب وجمار ما شاء بذوث تدعون كي ألا نجشل حاني لا أسد إذ قلها ما أسيب هو إلا كي لا من لبي إم كما تقولها أضاب يموتون إلا وقدات قلها أضاب يفقد عليها لا أذناي شلوحاني وإن بريا يقرأ أذناي وفاصدها ألمات فيها وظال عظم وأذكر أشر لها ويارد حيب شألا وإذا اعتاب كيني أصو فأنا شبها إلا أذناي وعيه تخلثا تدبر إذ قال الدواري فإلا وتبقى حال ما أشر تحتها وتفتح عرس أثبيها وتبلع ثوب وأثبوتها وإذ قالها أدم أشر لقرح وإذ قلها رخوش وجيردو هم وخل أشر لها حيم شالا واتخص عليها هارس وجابدو بتخ هكال وخل إسرائيل أشر سبيباتهم ناشو لقلاب كي آمرو هندي بلعينو وآراس وإش جاسا مئذ ألناي وتخل إفا حمشي مماثايم إش مقريبه هكذا رأى
אז. וידבר אדוני אל משה לאמר, אמר אל אלעזר בן אהרן הכהן, ויורם אז המחתות מבין השרפו, ואז הועש דרך הלאה, כי קודשו את מחתות החטו עם הועלה ונפשתו, ועושו אותו בקורף החיים סיפוי למזבח, כי הקריבו לפני אדוני ויקדשו, ויהיו לאב לבני ישראל, ויקח על עוזר הכהן את מחתות הנחושת אשר הקריבו השרופים, וירגעו סיפוי למזבח לקורון לבני ישראל, למען אשר לא יקרב איש זור אשר במסדר אהרון, להגדיר כתורת לבני אדוני, ולא יהיה כתורת וכעד אותו כאשר דיבר אדוני ביד משה לו. וילנו כל עדת בני ישראל ממחרות על משה ועל אהרון דמר, אתה מתם אז עם אדוני, ויהי בהיקוה אל הועדו על משה ועל אהרון, ויפנו על אוהל מועד והלכסו העונון, ויירו כבוד אדוני. ויובה משה ואהרון על פני אוהל מועד, וידבר אדוני על משה לאמר, הרמו בתוך עדו הגדול, וחלתם קרובה, ויפלו על פניה, ויאמר משה על אהרון, קח את המחתות, ותנעלה אש מעל המזבח, ושים כתורת והולך מהרו על הועדו וכפר עליה, כי יוסו הכסף מלפני אדוני החל הנוגב, ויקח אהרון כאשר דיבר משה, ויורוס אל תוך הכהול, והנה הנגב בועב, ויתן על הכתרת, ויחפר על העוף, ויעמוד בין הבתים ובין החיים, ותעוסר המג'בו, ויהיו המתים במג'בו, 14,700, מלבד המתים על דבר גורה, ויושב אהרון, ויושב אהרון על משה אלפתח אהל מועד, והמד שפו נעשור. וידבר אדוני על משה לאמר, דבר על בני ישראל וגעמי איתם, מטה מטה לבית אוף, מאת כל נשיאיהם לבית אבית אוף, כן עם עושר מטה, איש אז שמע, תכתב על מטהו, ואת שם אהרון, תכתב על מטה לוי, כי מטה אחות לראש בית אבית אוף, והן נחכם באהל מועד, לבני הועדות, אשר יועד לכם, ו...
ثمار وهيا هايش أشر أب حرب مطيه ويفرع وهشكتي ما علي التلنت بني إسرائيل أشر إملينهم عليكم ودبر ما شاء البني إسرائيل ويتنوالوا كل نسيئها قطل نسي أحد قطل نسي أحد لبيت أبازهم كانوا أوسط مطس ومطي أهر فذخ مطسهم وينح ما شاء أثم مطس لبن أذني وأهل هو إدود وهي نم حرات ويوم ما شاء الأهل هو إدود وهن فرح مطي أهرات لبن ويوي ويوصي فرح ويوصي السيس ويمل شقديم ويوصي ما شاءت كل مطوط من لفن أدناي الكل بني إسرائيل ويرقوا ويقحوا إيش مطيهم ويامر أدناي المشاء وشيب المطي أهرد لفنه إدود لم يسمار الزود لبن ماري الخلطة للنظام معولي ولا يموتوا ويا أسمشا كأشد سوى أدناي أتا كأشد سوى أدناي أتا كنعصا ويا أسمشا كأشد سوى أدناي أتا كنعصا ويا مروا من إسرائيل المشا لمر انجوا عنه وبانوا كلانوا وبادنوا كالكوريه الكوريه المشكن أذنوي أموت هايم تامنوا لقواء وجابر أذنوي الأهرون التوق ونافق وبهربيخ التوق تسعو العوان المكداش وانتوق ونافق التوق تسعو العوان كنوثام فقامتها حاخم الطيلوي شن فقامتها حاخم الطيلوي شيب ضبيخ أقريب التوق بيلو علاخ بيشارة ثوخ واتوق وناخ التوخ ابن أهل أعدود وشامروا بشمر تخاء بشمارة كل أهل أخ الكريكة تشبع لهم بالبيع لا يقرأوا ولا يموتوا غمهم كم أتاب ونلو علاخ وشامروا بشمارة أهل معيد أفل أبدا ثوال وزر لا وزر لا يقرب عليك وشمرتاب إيه مشمارة القداش وإيه مشمارة المجمية ولا يقعد قصر البني إسرائيل وأني من لقاحتي أزعهم ملويين بتوت بني إسرائيل صفاب التونا ذهني لا دناي لا عبد العبد أهل معاد وأتو وبناخو التقاء تيجي مرو أتكون الخام لخل دورة مزبيا والمبت ربوراخت فأبدتان أبو اسم التونا أتينت كهن الخم وهزور القرب يموت ويدبر أناي الآهر وأني إني نذك لخا أزمش مارت تروم ساي لخل قلش بني إسرائيل لخا نذت لمشحا قلباناخا لحق علام دعيه جالخا بكادش القلاش من هايش كل قربانام لا خل من حرام الخل حط أصام الخل أشمم أشريك لي بولي كادش قادش إبلاخ هم والبناخ بكادش القلاش تأخل النوم كل دخور يخلاثا كادش يه جلاخ وزلخ تروم المتنام لخل تنوفات بني إسرائيل لخو أبنات التيم البناخ والبناثاخ اتخو لحق علام كل الظهر ببيتخ دخل أثاء كل حلب يصهر وكل حلب تيرش ودوغان ريشي ثم أشري التنو لادنك لخو أبنات التيم
ביקורי כל אשר בארסות אשר יביאו לאדוני נכו יהיה כל תוהר בבית נכו יוכלנו כל חרם בישראל נכו יהיה כל פדר רחם לכל בשר אשר יקריבו לאדוני בו אדם ובבהמה יהיה לו אכפות הסבדה איזה בחר הולך ואת בחר בהמה הולדמה תפתע, ובזו יום, אבן חודש תפתע, בחר ככו, כסף, חמש השגולים, בשגל הקדש, עשרים ג'רו, אך בחר שור, בחר כסף, בחר עד, תפתע, קודש הם, אדומות, תזרוק על המזבח, ועד חלבון תבדיר, אישה, ראיח נהווה, לאדוני, ושרם, יהיה לך, אחד התנובה, וכשוק היומין, לכו יהיה כל תרומוס הקושים אשר יורימו בני ישראל. לאדוני נותתי לכו, לבונך ולבנותך, איתך לחוק הלום, ולשמה לחלום, היא לפני אדוני, לכו, ולזרעך איתך. ויאמר אדוני אל אהרן פרסום ושמחון וחילק לא יהיה לכו בתוכו אני חלגכו ונחלותכו בתוך בני ישראל ולבני לוי אתננו תתי כל מעשר בישראל לנחלו חילף עבדותו אשר הם עבדים על עבדת אוהל מועד ולא יגרבו עוד בני ישראל על אוהל מועד ועושת חד לומות ועובדה לוויהו על עבדת אוהל מועד והם ישעו עוונות ובחלום לדורותיכם ובזוך בני ישראל לא ינחלו נחלו כי את מעשת בני ישראל אשר יורימו לאדוני תרומו נותתי ללויים לנחלו על כן אמרתי לוהב בזוך בני ישראל לא ינחלו נחלו שישי ללוי וידבר אדוני אל משל למור ועל הלווים תדבר ואומר תואריהם כי לקחו מאת בני ישראל אף מעשר אשר נודעתי לוחם מאתום בנחלתם והרמוד ממנו דרום על אדוני מעשר מן המעשר ונחשב לוחם תרום אלכם כדובון מן הג'הרן וחם אליו מן היוגב כן תורים ודחמתם תרום אלנוי ניקד מעשרותיכם אשר תקחו נס בני ישראל נצטם ממנו התרום אלנוי לאהרון הכהן ניקר מתנותיכם תורימו את כל תרומת אדוני מכל חלבה המקדש ממנו ואומרתו עליהם בהרים אחת החלבה ממנו ונחשב ללוויים כזו אג'רן וכזו אג'וגב ואכלתם בוזר בכל מוגב אתם ובטחם כי שוחר הוא לוחם, חלף עבודתכם באוהל מועד. ולא תשאו עולו חל בהרים החמד חלבו ממנו, ואז גושי בני ישראל לא תחללו ולא תמותו. ברוך השם נותן התורה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, ימלוך אדוני לעולם, אמן ואמן. וישראל סיימתי פרשת בלק. ואתחיל את ההפטרה. ודיברתי על הנביאים ואנכי חוזר אל ביתי ויד הנביאים אדמה והוגים את בניך נזירים ומבחוריך נזירים אף אין דוד
בני ישראל, נו אדוני. ויאמר שמואל אל העם, לכו ונלכו עד גלגל, ונחדש שם המלוכות. וילכו חלום עד גלגל, וימליכו שם את שאול, לבני אדוני בן גלגל, ויזבח שם. ויזבח שם זבחים שלומים לבני אדוני, וישנה שם שאול וכל אנשי ישראל עד מאד. ויאמר שמואל אל כל ישראל, הנה שומעתי בקולך לכל אשר אמרתם לי, ואמליך עליכם מלאך ועדתו. הנה המלך מתהלך לבניכם, ואני זוקנתי וסבתי, ובוני הנו מתכם, ואני התהלכתי לבניכם, נעורי עד היום הזה, הנהלני ענו בי, נאגד אנוי, ונאגד משיחה, אשר מי לוקחתי, ואחמר מי לוקחתי, ואז מי עושבתי, אז מי רסותי, ומי אז מי לוקחתי חבר, ואעלים עיניי בה, ואושיב אלוהם. ויאמרו, לא עשתנו, ולא רסותנו, ולא לוקחתני אל איש מאומו. ויאמר אליהם, עד אדוני בוכם, ועד משיח היום הזה, כי לא מסותם, ויודי מאומו. ויאמר עד, ויאמר שמואל, אלוהם, אדוני אשר עושה אדמה שבתהרן, ואשר העלו על אבתיך מארץ מצרים, ועדתו איזכה סבור ואישובתו איתך לבני אדוני, את כל סדות אדוני אשר עושה איתך ואז אבתיך, כאשר בו יעגו ישראל, ויזעקו אבותיכם אל אדוני, וישלח אדוני את משבת אהרן, ויוסיעו את אבותיכם את ישראל, וישיבו במבוגם הזה, וישכחו את אדוני אלוהיהם, וינקרתם ביד סיסר הסרסב וחוזר, וביד פלשתים, וביד מלך מאוד, וילוחמו בום, ויזעגו על אדוני, ויאמרו חותנו, כי עודנו על אדוני, ונעבד את הבורים, ועדו אשתורות, ועדו אסילנו, ביד אויבנו, ונעבדקו, וישלח אדוני, אז ירובעד ואז בזון, ואז יפתוח, ואז שמואל, ויסר אתכם, ביד אויבכם, סובים, ותשבו פתח, ותראו, כי נחוש, מעלך בני עמד, מועליכם. ותאמרו לי, לא, כי מעלך יבלם עולנו, ואדוני אלוהיכם, מלככם, ועדו, הנה המעלך, אשר בחרתם, אשר שאלתם, והנה נותן אדוני עליכם מעלך, אם תראו את אדוני, ועבדתם אתם, ושמעתם בגלה, ולא תמרו את בי אדוני, ואיזם גמתם, וגם המעלך, אשר מולך עליכם, אחר אדוני אלוהיכם, ואם לא תשמעו בגל אדוני, אמריתם, אז בי אדוני, והוא ידו יד אדוני, וכך, ובאבדך שמעתו איסי הסבור אוו את הדור הגדול הזה אשר אדוני עושה לעיניך הלא גסיר חצי היום אגרו על אדוני ויתם גלות ומודור עזעור אוו כי לא עדכם רבו אשר עשיתם בעיני אדוני לשאול לוחם מהלך ויגרו שמואל על אדוני ויתן אדוני גלות ומודור ביום ההוא ויירו חלום מאוד אז אדוני ואז שמואל ויאמרו חלום
الشمويل يزبلل بعد أولاخو الأذن ويألهاخو والنموت كي يساهنو على كل حق ثينو لعور كي شلونو مالاخ ويا مر شمويل لعب التيرو التم عزيزاخ القلو رعو هزاد آخ التوسورو مئاحرق أذنوي وعبدتم الأذنوي بخل ببخام ولتسورو كي أحرهتو أشر لا يعيلو ولا يصيلو جيزاه همو كي ايطش أذنوي الحمى باعبون شمه الجودل كي هؤي الأذنوي لا أسأت أسخام لا لعام جاء لينو أذنوي صبوه شما تدش إسرائيل كي لا يا عسى أذنوي ألهم دبار كي انجلو صدا العوضو النبيين أريشن أنوح لخور شيرو حجة مصاحب يوصى ويسلحينو يوصاب الجيس الجيش ونحيا شمدعفو إراء ووبا وسلا إدراك